אני פונה מכאן אל ראש הממשלה שעושה דרכו לאמריקה. אדוני, אתה זוכה להיות ראש המדינה הראשון שנואם בפעם הרביעית בפני שני בתי הקונגרס. כבוד גדול, כבודך הוא כבודנו, כבודה של מדינת ישראל, כבודו של עם ישראל. למרות שמן הסתם טיוטת הנאום כבר מוכנה, אני חושב שזו הזדמנות לספר לנבחרי העם האמריקאי ולציבור שבחר בהם על העם שלנו, עם ישראל, שהתעורר לחיים לאחר שינה עמוקה של כמעט 2,000 שנות גלות, ובאופן שלא קרה מעולם באנושות, חזר לחדש את חייו כעם בארצו. כדברי מרן הרב קוק זצ"ל, שלא מדובר בעם שנו בעולם שהולך לבקש לו מקום בטוח מרודפיו, אלא שגוי קדוש, סגולת העמים, גור אריה יהודה, נאור מתרדמתו ארוכה, והנה הוא שב אל נחלתו. ספר להם על העם שנלחם כבר למעלה מ-100 שנה על קיומו בארץ נחלת אבותיו, ושהמלחמה הנוכחית היא עוד פרק כואב באותה מלחמה ארוכה. ספר להם שהמלחמה שאנחנו נתונים בה היא כנגד מי שרואים בהיטלר יימח שמו ובנאצים שותפים לדרך. ספר להם על האסלאם הרדיקלי ששאיפתו הקבועה מאז היווסדו היא לכבוש את כל העולם כדי לכפות עליו את הדת שלו, ושהשאיפה להשמיד את מדינת ישראל היא רק השלב הראשון בתוכנית. ספר להם, אדוני ראש הממשלה, על הצבא המוסרי בעולם שבכל שנות קיומו חייליו לא חיללו את גופן וכבודן של נשות האויב. שאל אותם איפה יש עוד צבא שכזה בעולם. גלה להם שיש מעוותי נפש ושכל שמציגים את המוסריות הזאת כגזענות. ספר להם על העם עם רמת פריון חיובית גבוהה בניגוד למה שקורה בכל העולם המפותח, פריון שנובע ישירות מהאופטימיות המוטבעת בו, מאמונתו ומהוודאות שלו בעתיד הטוב שיגיע לו ולעולם.